כל הטבעית של העם היהודי להיות בכל עם ועם עומד ברשות עצמו במדינתו הריבונית אשר תמתח לרווחה את שערי המולדת לכל יהודי ותעניק לעם היהודי מעמד של אומה שבת זכיות בסוף העמים לפיכך נתכנסנו אנו חברי מועצת העם נציגי היישוב העברי והתנועה הציונית ביום סיום המנדט הבריטי על ארץ ישראל ושוקת זכותנו הטבעית וההיסטורית ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל היא מדינת ישראל The land of Israel was the birthplace of the Jewish people.